דובאי. הם הגיעו עד למגדל בדרכים עקלקלות. הם לבשו חזות תמימה, לא רצו להתגלות. הם נהגו להתאכסן במיני בתים זכורים. הם עשו עצמם כאילו הם תורמים לאחרים. בחיתולים והחלפות היא הגמינה בקעות. בתיבת התחפושות היא החליפה זהויות. מהרים של שוקולד היא הופעה עובד פצע. ובשושו היא סוגרת גירעונות של הקבוצה. דובאי. עשרות שנים ביחד ולפני שמכירים, אבל יש פה קונספירציה ועל זה לא מדברים. היי, יותר ווליום, יותר ווליום. בעבר עם נרוסים נשלחו סוכנות בחו"ל, ועכשיו היא במולדת תינוקות עושה כפול. היא נולדה בארגנטינה, היא שרה לשונית, היא עשתה את חדר המעלה אשכולי רציני. עוד חכבונים. פה 3 ימים וחצי הוא נפגש עם ראש העיר, וב7:00 בריצה פותח ציר. הוא ישן מוקדם כל לילה בנוסות עוסק ביום. הם קראו לו זאב טרף ואתם קוראים לו טוב. ודפנה אמרה לו טומי, יש לי הרגשה קשה. הוא אמר לה זה בסדר, זהו שלב ההכחשה. עשרות שנים ביחד ולפני שמכירים, אבל יש פה קונספירציה ועל זה לא מדברים. תמיד היה אומן מלווה בוגר עם נשק לבית ספר ולגן. נכווה תופת במילוט מוצא ועת מספר מגרש. הפרפרות לאקדמיה הוא מכשיר בבית מדרש. נפגשה עם ערבים בקפריסין כל שנה, את השותפים הפלילה והליביקים בינה. פיתתה את האוסטרלים לספק אשרת כניסה, ודיווחה למפעילים במסווה רשמי מסע. דובאי. עשרות שנים ביחד ולפני שמכירים, אבל יש פה קונספירציה ועל זה לא מדברים. עשרות שנים ביחד ולפני שמכירים, אבל יש פה קונספירציה